אני כאן להזכיר שטוס לא יחזור להיות לכם, אז למה להילחם? אם יש לו בית ריק שיקנה ריהוט טוב, חמישי הזה נשב, תן לך כפה מהלב, תזיזי את ה-S. קומי תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך כל הסטרס, מאמי לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס. את מכשיר אבל לא תקינה, מסכן בגללך עבר מדינה, מתאים שיחות והוא לא ענה, שוב שרפת עליו את כל השעות שינה. קומי תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך כל הסטרס, מאמי לא להתאבסס, לא להתאבסס,